בסייעתא דשמיא. עדיין לא הספקנו לבכות את הנרצחים אהרון יחיא, ערן דנגור ודוד אסולין ולירון בנאי, השם יקום דמם, והתרענו על כוונות חוד החנית של האויב הערבי הנאצי, יימח שמו וזכרו, המכונה בפי אנשי הערב רב של גרעין השלטון הציוני ממלכתי בולשביקי, שסיפק להם אזרחות ישראלית, בה הם משתמשים לרצוח בעם היהודי ורכושו לבוז. ואותו ערב רב שמתכחש לעובדה זו ומעודד העסקתו של אותו אויב בכל הענפים במשק, תוך גרימת אבטלה במגזר היהודי הימני הזועק ללחם, ובכך רוצה אותו ערב רב להעסיק אותנו בכדי לדכא את הקול היהודי הזועק בארץ הקודש תחת מעשה טבח ונבלה, שוד וביזה שמבצע בנו האויב הערבי הנאצי, יימח שמו וזכרו, המשוסה שעה שעה בערים וביישובים המאוכלסים ביהודים בארץ הקודש, וכל זאת במסגרת החוק הבולשביקי שמתעלם מכך ובנוי בצורה כזאת שהאויב הערבי יכול להתחמק מכך בקלות. והנה שוב אנו נאלצים לברך ברוך דיין האמת על רצח של תינוקות של בית רבן שנורו למוות ללא הבחנה על ידי אותו אויב ערבי נאצי, יימח שמו וזכרו, והפעם אויב ערבי נאצי עם תעודות זהות ישראליות מהכפר ג'בל מוקבר דרומית מזרחית לירושלים, כאשר הוא נושא את התעודות זהות האלה שהעניקו לו אותם אנשי ערב רב בכדי לרצוח את בנינו בארץ הקודש, כאשר אותו אויב ערבי נאצי, יימח שמו וזכרו, נכנס לאותה ישיבה וירה למוות ב8 נערים, כאשר ספרי הקודש פתוחים לפניהם, השם יקום דמם, ופצע רבים אחרים. קדוש ברוך הוא יקרום במהרה דם עבדיו השפוך, ועל כן נקרא פרק תהילים לעילוי נשמותיהם הטהורות שנקטפו בעת שספרי הקודש מונחים לפניהם בלומדם את התורה שאותו ערב רב נאצי כל כך שואף לעקור מאותם תינוקות של בית רבן, ומטיף בעזרת שטיפות מוח חוזרות ונשנות במערכות החינוך והתשקורת שלו. ואכן, רבים חללים מפיל, אולם עם ישראל תמיד יישאר ויקון, שנאמר כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. ואין ספק שהמחיר כבד, אבל המחיר שהם ישלמו כאשר ייתנו את הדין יהיה יותר כבד. ולהלן נקרא פרק כ"ח מספר תהילים לעילוי נשמת 8 הנרצחים הקדושים שנרצחו בידי האויב הערבי הנאצי ובני בריתו, אנשי הערב רב מתירי דמם, שאותו ידרוש מהם במהרה בורא עולם קדוש ונורא שמו. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו, נקדמה פניו ותודה, בזמרות נריע לו, כי אל גדול אדוני הוא מלך גדול על כל אלוהים, לדוד אליך אדוני אקרא, צורי אל תחרש ממני, פן תחשה ממני ונמשלתי עם יורדי בור. שמע הכל תחנוני בשבעי אליך, בנושאי ידי אל דביר קודשך. אל תמשכני עם רשעים ועם פועלי אבן, דוברי שלום עם רעיהם ורעה בלבבם. תן להם כפעולם וכרוע מעלליהם, כמעשה ידיהם תן להם, השב גמולם להם.
כי לא יבינו אל פעולות אדוני ואל מעשי ידיו, יהרסם ולא יבנם. ברוך אדוני, כי שמע כל תחנוני. אדוני עוזי ומריני, בו בטח ליבי ונעזרתי, ויעלוז ליבי, ומשירי אהודנו. אדוני יעוז למו, ומעוז ישועות משיחו הוא. הושיע את עמך, וברך את נחלתך, ורעם ונשאם עד העולם. מי ייתן מציון ישועת ישראל, בשוב אדוני שבות עמו. יגל יעקב ישמח ישראל, ותשועת צדיקים מאדוני, מעוזם בעת צרה. ויעזרם אדוני ויפלטם, יפלטם מרשעים ויושיעם, כי חסו בו. המרחם על בריאותיו, הוא יחוס ויחמול וירחם על נפש רוח ונשמה של הנערים הקדושים, יוחאי ליפשיץ, יונתן יצחק אלדר, אברהם דוד מוזס, נריה כהן, שגב אביחיל, רועי רוט, יונדב חיים הירשפלד, דורון מהרתה. השם יקום דמם. רוח אדוני תניחם בגן עדן, הם וכל מתי ישראל השוכבים עמם בכל הרחמים והסליחות, וילווה להם השלום, ועל משכבם יהיו שלום, ותהי מנוחתם כבוד, שנרצחו ללא רחם על ידי האויב הערבי הנאצי, יימח שמו וזכרו.